היי צ'וק תינוק, אתה גמד רזה חלש טיפש ובכלל לא מתוק. אני אומר לך שתוק ואתה ישר מתחיל פה לבכות. ככה זה כשגודלים עם מטפלת. כמו תינוק בן שנה, אתה חושב שבנות זה עם איום ונורא. תשמע, אתה ילד מתוסבך וכן גם מלוכלך, גוש של ילד פח, אתה חייב דחוף לשטוף את עצמך. איתי הוא ילד קטן, נראה ממש כמו בלי להעליב הבן של השטן. איתי צ'וק, עוד לא גדלו שיניים, אתה לא שוטף ידיים. נה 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 נה. איתי הוא ילד מוזר, בכל מקום שאתה נמצא אתה לא מבין מה נסגר. איתי צ'וק, אתה דומה לבמבוק, דפוק כמו דודו פרוק. נה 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 נה. איתי צ'וק תינוק, בכל שנייה שיש ביום אתה רוצה רק לינוק. לא נמצא בלימודים, אתה כותב עם שגיאות, ככה זה כשמפחדים מהגננת. כמו תינוק בן שנה, לפני יומיים ראית דורה בפעם הראשונה. יש לך ראש כמו דלת וגוף של בחורה, אחי זאת הוויה, נקווה שיסתדר כשתגדל. איתי הוא ילד פחדן, הוא לא נשאר לבד בבית, אומר לי שמע זה מסוכן. איתי צ'וק לא מחבק את סבא, נבהל מסבתא שרה. נה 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 נה. איתי הוא ילד בכיין, יכול פתאום להתעצבן ולהבריז מהגן. איתי צ'וק בגובה של ברכיים, אתה בגיל ביניים. איתי הוא ילד חוצפן, הוא לוקח לי דברים ולא מחזיר לעולם. איתי צ'וק מנסה להיות כמו אבא, שכח שהוא בן 4. נה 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 נה. מקווים שנהנתם מהפרודיה חברים, אם כן תשאירו לנו לייק, זה מאוד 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 חשוב לנו. כמובן שכל הפרודיה הזאת הייתה בהומור ובצחוק, ואיתי צ'וק שלנו פה הוא מלך והוא אגדה מהלכת חברים. תרשמו לנו בתגובות חברים איזה משפט מהפרודיה הזאת הכי אהבתם, איזה משפט הכי הצחיק אתכם חברים. מקווים שנהנתם, ועד אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. איתי הוא ילד קטן, נראה ממש כמו בלי להעליב הבן של השטן. איתי צ'וק, עוד לא גדלו שיניים, אתה לא שוטף ידיים. נה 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 נה